בתוך העולם הלא פשוט הזה יש לנו חלום מאוד קטן, שהתלמידים שיושבים פה לפניי, ושאם אפשר כל תלמיד ערבי, יוכלו לעסוק במקצוע שהוא אוהב ורוצה, ושהוא יבחר את המקצוע שלו על פי יכולותיו וכישוריו, ויגיע איתו הכי רחוק שאפשר. אנחנו מציעים מדע וטכנולוגיה לתלמידים מוכשרים במדעים ובטכנולוגיה, אבל החלום הזה הוא יתרון לכולם. אני חושב שיש לנו הרבה חומרי גלם נכונים בחברה הערבית, ואפשר לראות את זה בילדים שנמצאים בבתי הספר היסודי. חומרי גלם מהדרגה הראשונה, רק צריך לעצב אותם בצורה הנכונה. וזוהי מטרת התוכנית של המצוינות בחברה הערבית שמוביל מכון דוידסון בתמיכתם של קרן יד הנדיב וקרן קלרמן. התוכנית היא תוכנית מאוד טובה, היא מאוד חושפת את התלמידים לעולם המדע, על איך המדע מתפתח, והתוכנית מאוד פותחת אופקים, חושבים מחוץ לקופסה, לומדים הרבה דברים חדשים. ובדחת من التخنيت فهي التخنيت يعني من احلى الاشياء اللي صارت معي بحياتي هي التخنيت عن جد يعني لازم لها شغل بس بكل لحظه الواحد يعني يحس بمتعه والتعب كله يتلاشى لما الواحد يشوف الاشياء اللي سواها النتائج التخنيت كثير حلوه وبتقوي من لغتنا العبريه بنفس الوقت بتعطينا معلومات كثير وبالفيزياء بتفرجينا الامور يعني بطريقه غير اللي بناخذها بالمدرسه مش بس انه نتعلم وخلاص برضه بنعمل فعاليات وبنشوف النسيوم وهيك وهذا انا خشبت التخنيت لو بميمد راك המדעי מה שנתנה לילדה של אש שלנו, מבחינת כיוון לאן מה והידע שהפנימה במהלך התוכנית. היא גם נתנה לה מרכיבים לאישיות שלה. היום יש לה גם רכשה ביטחון עצמי, יש לה יכולת להופיע מול אנשים, להציג את הדברים. היא מרגישה שיש קבוצה, קולגת שלה שיכולה לדבר אותם בנושאים שהיא אוהבת ומשתפת. מעדן בשקל עם או נחס בסיר פיה עמלית צבע מעייני או תקוון. أحماض معينة على المعدن نفسه اللي بتأدي لخرابه أو أنه يصير يتفكك أكثر وبتخرب الصفات تبعته يعني عندك معدن ببطل قبل الاستعمال زي هون بالصورة مثلا بس أنه كانت سنة حلوة والتخنيت كتير منيحة ولقيناها كتير فادتنا بكتير نواحي كمان أنه نتعلم نشتغل مع بعض الخوايا شاني مكبلت بما شو مسبر كل شبوع زوت هيتها خوايا שמאוד מלמדת, מאוד מעשירה. התוכנית מאוד עזרה לו לגבש ככה כיוון מדעי להמשך לימודים ולהתפתחות. חלו בתוכנית אנו דעם בלמדרס מנוחת בס חומר ומנטבקוש בתוכנית און عم نعمل نسيم اكثر عم نجرب الاشياء مش بس خامر بنحفظ ومتعلم ترى شلوف عربين باكاديميا زي כמו شلوف عربين بكل الخبره الاسرائيليه اذا نحن רוצים לחיות במדינה שהיא מאוזנת ושכולם מרווחים ממנה כל אזרחיה מרווחים ממנה אז כולם צריכים להיות שותפים לכל דבר. ככל שאתה לוקח מיעוטים במדינות ואתה גורם להם להיכנס לתוך המערכת להשכלה הגבוהה, למערכת האוניברסיטאות, להתקדם לקראת מצוינות, אתה רואה שתהליך אינטגרציה, תהליך האיזון בחברה משתפר. וזה ברור למה, כי השכלה וחינוך הוא הבסיס הנכון להידברות, הוא הבסיס הנכון לשיתופיות. הם אמרו שהקורס הזה נורא קשה לתלמידים ערבים. אני בטוח שהם צודקים. א', כי אני מלמד אותו כבר שנה שישית, והוא קשה לכל מי שלימדתי. הדרישות גבוהות, גם המתמטיקה וגם מדעי המחשב וגם המדע הם ברמה יותר גבוהה ממה שנדרש בתיכון. הקורס בוודאי קשה פי שתיים ואולי פי חמש למי שעברית היא לא שפת אם שלו אלא שפה זרה. אז יש לי חדשות בשבילכם, שום חלום בעל ערך לא הושג בלי עבודה קשה. היה קשה בכיתה י', יהיה עוד יותר קשה בי"א ובי"ב. חוסם יספר לכם שיהיה מאוד קשה כשתבואו ללמוד אצלו בטכניון, ואם תגיעו לתואר שני פה בוויצמן, דניאל יגיד לכם שיהיה מאוד מאוד קשה. בעיניי מצא חן מאוד ציטוט של מיכאל אנג'לו, והוא אמר בתרגום חופשי, אם אנשים היו יודעים כמה קשה עבדתי על מנת להשיג את אומנותי, הם לא היו חושבים שהיא נפלאה בכלל. אני רוצה לאחל לכם שתשיגו את החלום שלכם, אנחנו מאוד רוצים לעזור לכם, ושתגלו שאתם יכולים לעבוד קשה וקשה מאוד וגם להצליח. مش مهم باي حالي قديش ما يكون ضغط جربوا كملوا بالشيء لانه بسوى عن جد بسوى אני חושבת מהשמחה שלהם ומהמוטיבציה שלהם אני מאוד רוצה שילדים אחרים והורים אחרים יזכו לשמוע אותם ויבינו כמה המסלול הזה מאוד חשוב. עדיין חסרה קצת מודעות בנושא, אבל זה יבוא.